הבחין בזקן עומד עליהם הדרך ובוכה. מה לך זקן כי תבכה ללא מעצורים? ענה לו הזקן בפה עונה, הלכו לי הברקסים, חוץ מזה יש לי קוץ ברגל. הוציא לו יודוקוליס את הקוץ ושם לו חדש. הזקן אמר ונעלם. אותו ערב שכב יודוקוליס עליהם הדרך והיא נתנה לו. ובעוד קורי שינה וסתם לפלוך עוטפים את פניו, דמותה של סילביה במפר, הילדה הקטנה מהכפר הקטן, אהובת נפשו, צפה ועלתה אל מול עיניו, לבושה במכנסי התעמלות, נעלי פלדיום ותחבושת אלסטית, צרה נושר התרומם ואף לא ברוח, ידיה הושטו לעברו וכמעט נגעו בו, ופתאום באותו רגע הרגיש יודוקוליס יד רכה מלטפת את כל גופו. הוא פקח עיניו בפה צוחק, ולצידו מצא את הזקן, והוא מאוד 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 חברותי. פנה אליו הזקן ואמר לו, אם תמשיך ככה, תרחיק לכת ישמן